כמה אסונות קורים לתימנים. אבא התימני אחד התעלף בגלל שהבן שלו שאל אותו אבא. מה זאת מחנוכה? אישה אומרת לבעלה, אתה יודע שנשלחתי לך משמיים. אומר לה, חבל שכיפת ברזל לא פעלה. שלוש פקידות מרחלות על הבעל הבית שלהם. אחת אומרת להם, וואלה, מה אני אגיד לכם? כל כך הרגיז אותי אתמול, שמתי לו 8 סוכר בקפה. ההוא שתה את הקיט הנשמה שלו. שנייה אומרת, כי עלה כי. אני גזרתי לו את כל הקונדומים. השלישית התחלפה. יאללה, ביי, אליקו, אני עייף היום, ביי.